גבירותיי ורבותיי, אתם חוזרים בסוסיאדה אביב. זה גמר קורס רכיבה טיפולית לילדים ולמבוגרים. בתמונה אנחנו רואים את סנטה מתכוננת לקראת רכיבתה של משי. הנה משי עולה לבד לבד. 1, 2 והופה, כל הכבוד, ממש יפה. ליאור, בכוונה בלי ראשייה? לא, רבי דרכה להביא. הילה, אנחנו נתחיל? זה לקלוט צמא על הסוס ואתם מעודדים אותם. יאללה, 3, 4, כמו שאתם רואים, משי הגיעה ראשונה. תסובבו את לעונה ודבר שהיא תרד. עכשיו מתחלפים בתפקידים. משי תוליך את סנטה. ועל סנטה מי ירכב, תכף נראה.
זה סרט טוב שחר אמר? שחר אמר שזה סרט טוב? אני? כן, אבל הכי קשה זה האחרון. מה זה? סאסה. מה זה בדיוק סאסה? סליחה, אל תזלי את היד טוב. קלמר. למה? זה המשימה שלהם. נו ומה? מה דעתך על החוג רכיבה? טוב. זה היה מעניין לך? כן. את יודעת שהחוג הזה נסגר שנה הבאה ולא יהיה חוג? לא, עכשיו רק ידעתי כי אמרת לי. אז מה את רוצה להגיד להילה בעניין הזה? לא יודעת. בכל מקרה, אני בכלל לא הבנתי אותך. את לא הבנת אותי? לא. אני אמרתי ששנה הבאה לא יהיה כאן יותר חוג. כן, את זה הבנתי. אבל בשנה הבאה, לפני שנה הבאה, יהיה לי חוג. לא. זהו, זה היום האחרון. אבל אני עדיין לא למדתי טרוט. מה לא למדת? טרוט. מה זה טרוט? אמרתי לך כבר, הליכה מהירה. אז נראה, אנחנו נצטרך למצוא חוג אחר אולי. או שלא נלמד השנה הבאה, אולי רק בעוד שנתיים. נראה, טוב. אוקיי? טוב. יאללה, בואי חמודה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך משהו. מה? עכשיו אני... אבל תצלמי מה, שלא ככה סתם. תיק חמודה. זהו, זה נגמר הבטח. יש סרט לפני. לא הייתי עשו את הסרט. לא, האור עדיין לא עובד. אבל אבא... איזה סרט? איזה סרט? כן. איזה סרט אבא? אבא. מה? איזה סרט? סרט כמו קלטת של וידאו. צריכה להתמרח מה קורה? כל כך נושך את החולצה יום אחד. תקשיב, מרשמלו כבר מזמן גמרו אותו.